μόνης μάτια μου. Πού φεύγω για τα ξένα, והנה החיבור שקרה במשך יותר משנה לקראת המופע הזה, שהוא לא במהות שלו קלאסי בכלל, אלא אנחנו לוקחים אתכם למסע של אגן הים התיכון. זה חיבור שנוצר שוב פעם על ידי הבן שלי, שהוא עכשיו הפך להיות הסוכן מציאת אומנים. ילד צעיר בן 11 שרוב הזמן נמצא על הפלייסטיישן ועל הפיפה. לא רוצה לנגן, אבל שנהב, אחד הדברים שהוא החליט לעשות זה לחפש לי אומנים לסדרות שלי. מדמיינת ככה מאיזה הר הוא עכשיו צנח ולאן הוא הגיע ולאיזה אגור הוא ככה ישב איתו, כי כולך כל כך הרבה השראה ועשייה ואני יותר מהקלסיקנים, אבל אתה מביא את כל האקזוטיקה הזאת. ואז שאלתי אותו, ספר לי קצת על עצמך. אז הוא אמר, מה את רוצה שאני אספר? יש לי 3 ילדים, הגדול בן 5. אני כבר מתגעגעת. אתה מתחיל להתגעגע לא כשזה נגמר, אלא כשאתה כבר הכי כל החזרות, וזה ההופעות, וזה כבר מרגיש הסוף. נכון? אז אני רוצה לבשר לך שאת לא נפטרת אם אני כל כך מהר. כי אני אגיעה לא כל בוקר, אבל מדי פעם לבופה שאת מכינה כל בוקר, שאנחנו מגיעים לחזרות. אני אשתגע שתאמר שלום, אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום. תרצה ללכת, זה יהיה גיהנום מושלם. קשה יותר ממוות, זה יהיה סוף העולם. סיוט כזה עולה על כל דמיון, בוא ביחד לעצור את השעון. זוהי אהבה שאין בה היגיון, זוהי אהבה שתגבר בביזיון. אני לא יכולה לנשום, הרי זה שיטון מחליק לי בגרון. אתה ראשון, היית ותהיה אחרון. סיוט כזה עולה על כל דמיון, בוא ביחד לעצור את השעון. זוהי אהבה שאין בה היגיון, זוהי אהבה שתגבר בביזיון. אני לא יכולה לנשום, הרי זה שיטון מחליק לי בגרון. אתה ראשון, היית ותהיה אחרון.
תודה.